אהלן לכולם, שלום, שמי ליאון, אני בעל חברה שנקראת שירות מעולם המצבר. אנחנו ממוקמים בראשון לציון, ברחוב זאב שלנג 5, בתחנת דלק 10. אנחנו בחברה שלנו מייבאים מצבר שנקרא מוטלו, מצבר עם 24 חודשי אחריות. טוב, חבל על הדיבורים. בואו איתי ואני אראה לכם. כמו שאתם רואים, המצבר שלנו זה מצבר שמגיע מקורי בכל הרכבים המורכבים בטורקיה, ביניהם פורד, טויוטה, רנו, איסוזו, סיאט ומרצדס. אנו פונים אליכם הלקוחות הפרטיים ואל המוסכים ואל כל חברה בעלת צי רכבים. אצלנו נותנים שירות של 24/7. בכל הארץ קיימות נקודות שירות שלנו וניידות שמסתובבות ונותנות שירות ללקוח. כיום חברתנו מתחזקת קרוב ל-300 חברות של משאיות ואוטובוסים מהגדולות בענף ההסעים וההובלות. למשל, בונטו, משלוחי כת, צוריין שליחויות, ביקורי שדה, גלובוס, אפיקים ועוד המון חברות שעובדות איתנו. אז כמו שאתם רואים, יש לנו מבחר מכל סוגי המצברים. אתם מוזמנים להגיע לביקור אצלנו, להתרשם או לצלצל ונגיע מיד אליכם. בכל שעה, בכל מקום, שירות עד בית הלקוח. משרדנו נמצא בראשון לציון ברחוב זאב שלנג 5, בתוך תחנת דלק 10.